שתמוה בעיניי למה אף אחד לא יזדעק, הרי יש, כיום יש אפליה במתן הטבות להנחה על קרקע לחיילים משוחררים, כי היום רק בדואים או דרוזים או ערבים זכאים להנחה של 90% על הקרקע. ואיפה היהודים? ואיפה יהודים? למה יהודים? למה חייל, שני לוחמים בגולני, אחד יהודי ואחד מוסלמי. אני שירתתי בגולני, שירתתי מוסלמי. חבר, למה אני סוג ב' כשמדובר על הנחה על קרקע? ולמה אתם מזדעקים? מה אנחנו מבקשים? אני מבקש שוויון. שוויון. לא ביקשתי לקחת את ההטבות לאף אחד. לא ביקשתי לקחת את ההנחות לאף אחד. אני רוצה שכמו שחייל בדואי או דרוזי או ערבי מקבלים 90% הנחה על הקרקע, אני רוצה כך גם לחייל יהודי. ועוד דבר, ועוד דבר, כיום יש בהנחה על הקרקע, רמי יוצרים טבלת, סליחה? אז אני אגיד לכם עוד אפליה שקיימת. אנחנו דיברתי על השוויון. כיום יש בהנחה על הקרקע לערבים או ליישובים בדואים, יש לרמי טבלאות שמאות. טבלאות שמאות. שלפי זה הם קובעים את ערך הקרקע.